בואו עכשיו נדבר קצת על גיידליינס א', אתה צודק ב', בדיוק הקורס הזה הוא לא רק לבחינה הוא גם לבחינה אבל אני אתייחס לזה חברים בואו בבקשה תשבו מי שרוצה מי שלא רוצה לא חייב ונדבר קצת על גיידליינס אוקיי okay, ואני הולך לדבר על ארבעה גיידליינס בהרצאה אחת שניים מהם זה על דיסליפידמיה מה שאותכם בעיקר מעניין זה הגיידליינס של 2016 כפי שאתם יודעים לפני חודש יצאו גיידליינס חדשים חשוב לי שתדעו אותם, זה לא יהיה בבחינה. גיידליינס שהתפרסמו ב-2016 על מניעה באופן כללי, לא רק ליפידים, והגיידליינס של 2018 על יתר לחץ דם, כולם גיידליינס של הארגון לקרדיולוגיה האירופאי ולכן הם רלוונטיים אליכם. ואני אתחיל המשך להרצאה הקודמת על LDL. אנחנו לאורך השנים שנים רבות כבר מדברים על ה-LDL היפותסיס וההיפותזה אומרת ככה שמכיוון שבפלאקים מוצאים חולסטרול ובמחקרים על חיות שנותנים להם אוכל עתיר חולסטרול ורמת החולסטרול שלהם בדם עולה, הם מפתחים את הרשת ומורידים, מוציאים את החולסטרול מהאוכל, הפלאקים נעלמים, ומחקרים אפדמיולוגיים שמראים קורלציות בין LDL ו-HDL להתקפי לב, את הרשת עורקים, ובעיקר מחקרי התערבות, פעם זה היה על תרופות ישנות, אבל רוב המידע שלנו היום זה על סטטינים, שמראים הפחתה אז ההיפותזה אמרה שה-LDL הוא חשוב, אבל מה, למה זה עדיין נשאר בגדר היפותזה? כי כפי שאמרתי קודם, הסטטינים לא רק מורידים את ה-LDL, הם עושים הרבה דברים טובים אחרים. ולאורך השנים היה קיים ויכוח, מה יותר חשוב, הורדת ה-LDL או ההשפעות האנטי-אינפלמטוריות, אנטי-טרומבוטיות וכדומה של הסטטינים, וזה ויכוח גדול מאוד בעיקר בין האמריקאים לאירופאים, ולכן כל הזמן זה נשאר בגדר היפותזה. אבל בשנים האחרונות יש לנו יותר ויותר מחקרים שהתמקדו אך ורק בהורדת LDL בלי השפעות פלאוטרופיות תרופות שאך ורק מורידות LDL. המחקר הראשון זה ה-improven study שרוב מכוני הלב בארץ השתתפו במחקר הזה לקחו 18 אלף חולים עם אקיוט קורנרי סינדרום חצי קיבלו רק סימבסטטין 40 מיליגרם חצי קיבלו שילוב של סימבסטטין ואזטימייב האזטימייב אין לו השפעות פלאוטרופיות הוא אך ורק מוריד LDL וראו שיש ירידה בתחלואה הירידה עצמה הנה אתם רואים את הירידה ב-LDL, הקבוצה שקיבלה את הסטטין, את ה-SIMVOSSTATIN לבד, הוריד את ה-LDL ל-70, שזה לפי הגיידליינס מצוין, כן? ותוספת של איזוטרול הורידה עוד קצת ל-54. ההבדלים לא גדולים, והשאלה אם בכלל זה יעיל במניעת אירועים קרדיו-אסקולריים, אז זה היה יעיל, זה הוריד אבל במעט. אבל בתנאים האלה לא ציפו לי יותר החישובים בתחילת המחקר הראו שאם זה באמת יעיל אז זה מה שזה יכול להוריד כשבודקים תת קבוצות בסיכון גבוה יותר כלומר חולים שעברו ניתוח מעקפים חולי סכרת נשים מבוגרים רואים שהתועלת הרבה יותר גדולה אז אמנם הערך המעשי של לקחת מישהו עם ldl 70 תחת סטטינים ולתת לו איזה טרול הוא לא גדול אבל זה מראה את הקונצפט הקונצפט הוא שהורדת ה ldl בלי שום השפעות אחרות כן מפחיתה תחלואה יש גם מחקר על, מונו, על טיפול אך ורק באיזה טרול בלי סטטין באזוטימי. מחקר יפני שלקח אנשים בריאים מניעה ראשונית, בלי מחלה, מעל גיל 75, חצי קיבלו פלצבו, חצי קיבלו אה, סטטינים, ואתם רואים שיש ירידה בתחלואה. אך ורק הורדת LDL, בלי שום השפעות נוספות. והמחקרים שדיברנו עליהם, על מעקבי PCSK 9, שגם להם אין השפעות פלאוטרופיות, אך ורק הורדת LDL, ולכן אה, כל זה שכנע אותנו שהורדת LDL בפני עצמה יעילה. והקבוצה האחרונה של המחקרים זה מה שנקרא Mendelian Randomization analysis, uh, מחקרים תצפיתיים על אנשים שיש להם מוטציה באחד הגנים שמשפיעה על רמת החולס ה-LDL בדם, uh, אנשים עם מוטציה ב-HMGQA Reductase, זה הטארגט של הסטטינים, אנשים עם מוטציה ב-NPC1-like 1 שזה הטארגט של האזטימייב, וב-PCSK9, ואנשים עם מוטציה שגרמה לרמת LDL נמוכה יותר מהממוצע, היה להם פחות אירועים קרדיו-וסקולריים. כמובן שהמוטציות האלה לא משפיעות על שום דבר אחר, אך ורק על רמת ה-LDL בדם. ומעניין לראות שאם משווים את מחקרי הסטטינים, אתם רואים פה במחקרי הסטטינים, ככל שרמת ה-LDL נמוכה יותר יש פחות אירועים קרדיו-וסקולריים, אותו דבר במחקרים הגנטיים. ככל שהגן הוריד יותר את ה-LDL אז הוא הפחית יותר, אבל תראו שהסלופ פה הרבה יותר גדול, זאת אומרת ההשפעה של הגנים הרבה יותר חזקה מאשר ההשפעה של הסטטינים. והתשובה למה היא ברורה, מחקרי הסטטינים נמשכו שלוש, ארבע, חמש שנים במקרה הטוב, זה לייף לונג, זה מגיל אפס. וזה מעלה את הקונספט שכמו בסיגריות, שמה שקובע זה כמות ה-pack years, אותו הדבר פה, זמן החשיפה ל-LDL הוא זה שקובע מה יהיה. אז כל המחקרים האלה גרמו לנו להשתכנע שזה כבר לא היפותזה יותר LDL הוא הגורם, הטארגט הראשוני בכל הגיידליינס היום זה LDL להוריד אותו כמה שיותר נמוך. אוקיי, okay. בתחום לחץ הדם גם לאורך כל השנים זה ברור שיתר לחץ דם גורם לתחלואה והורדת לחץ הדם מפחיתה תחלואה, השאלה היא לכמה, איפה לעצור וכל המחקרים הישנים חלק יראו ככה חלק יראו ככה לא הייתה הוכחה חד משמעית ש-the lower the better עד שהתפרסם ב-2015 הספרינט סטאדי מחקר גדול רנדומייז קונטרולד אופן לייבל טרייל, שבו לקחו אנשים עם יתר, לח, עם לחץ דם סיסטולי בין 130 ל-180 אבל כאלה שהיו בסיכון גבוה שהיה להם עוד גורמי סיכון לאירועים קרדיווסקולריים צריך לזכור שהמחקר הזה לא כלל חולי סכרת וסטרוק כי הם קבוצה ייחודית שמתייחסים אליהם תמיד קצת אחרת בקבוצת הביקורת ניסו להוריד את הלחץ הדם לפחות מ-140 בקבוצה של ה-Intensive treatment לפחות מ-120 היה אפשר להשתמש בכל תרופה שרוצים, זה אה, לא כך משנה איך ואתם רואים שפה בקבוצת הביקורת ה-LDL אכן היה בממוצע 130 ושש ובקבוצת הטיפול האינטנסיבי ירד ל-121 והתוצאות היו מרשימות ביותר, ירידה בפריימרי אאוטקאם וגם בטוטל דף אז יש ביקורת על המחקר, וזה רק מחקר אחד, והמחקרים האחרים הראו אחרת, אבל עדיין זה מאוד השפיע על התפיסה שלנו בטיפול ביתר לחץ דם. והדבר השלישי, אתם כולכם מכירים את מחקרי האספירין שהתפרסמו בשנתיים האחרונות, שלושה מחקרים גדולים מאוד, מרשימים מאוד. ה-arrile trial לקח אנשים שלכאורה היו במודרת ריסק, ברטרוספקט התברר שהם קצת פחות, הם קצת ב-Low Risk, אבל עדיין רנדומי סטאדי עם אספירין שלא הראה שום תועלת בהורדת האנד פוינטס ההסכמים והייתה הדבר היחיד שהיה שונה זה עלייה בכמות הדימום האסנד טרייל שהיה על חולי סכרת שכן הראה קצת ירידה של אחוז בערך באירועים ההיסכמיים אבל גם עלייה של בערך אחוז במייג'ר בלידינג התועלת לא הייתה, הייתה אפס, ואספרי טרלש שהיה באנשים מבוגרים בריאים ששם אפילו הייתה איזושהי עלייה בתמותה. בקיצור היום התפיסה היא, ויש עוד מחקרים שהם בדרך אבל לפחות בינתיים עושה רושם שלפחות בקבוצות האלה אין טעם לתת אספירין כמניעה ראשונית, אנחנו מדברים אך ורק על מניעה ראשונית. אוקיי אז בואו עכשיו ניקח מטופלת לדוגמה ונראה איך ליישם את הגיידליינס על המטופלת הזו. מרים היא בת 67 פוסט מנופרזלית לא מעשנת, מיילד, הייפוטנסיב, אתם רואים לחץ אדם שלה כזה די גבולי גבוה, אבא שלה עבר ניתוח מעקפים בגיל צעיר אבל הוא עישן והיא לא מעשנת ויש לה LDL גבוה 165 HDL תקין טריגי תקינים מה לעשות האם לתת לה טיפול תרופתי סטטינים, לחץ דם, אספירין. אני מבטיח לכם שאם תיקחו 100 קרדיולוגים ותשאלו אותם מה לעשות, יגידו לכם סטטינים. אני עשיתי פעם את התרגיל הזה במועצה הלאומית, כל הקרדיולוגים אמרו לתת סטטינים, LDL גבוה. גיידליינס לא מסכימים. גיידליינס אומרים, תחשב את הסיכון של אותו בן אדם. כי טרשת עורקים זו מחלה מולטי-פקטוריאלית, כל גורמי הסיכון משפיעים, והנה הם נותנים בתוך הגיידליינס דוגמה יפה. שתי נשים, שני גברים, כולם באותו גיל, גיל 60. שתי אנשים עם רמות חולסטרול מאוד גבוהות, אחת עם לחץ דם תקין ולא מעשנת והסיכון שלה לתמותה תוך עשר שנים עם מחלות קרדיו-וסקולריות זה שני אחוז, לאחת יש לחץ דם כזה גבולי כמו למריים שלנו אבל היא מעשנת וזה כבר עולה לחמישה אחוז, שני הגברים עם רמות כולסטרול נמוכות יותר. אחד, עם לחץ דם קצת גבוה, לא מעשן, אבל הסיכון שלו כבר עולה לתשעה אחוז, למרות שהכולסטרול יותר נמוך, והשני, עם רמות כולסטרול תקינות לכאורה, זה טוטל כולסטרול, 200, אבל לחץ דם גבוה, מעשן, עולה ל-21 אחוז, ולכן רמת הכולסטרול לבד איננה הדבר היחיד שאפשר אה, לפיו להחליט במי לטפל ומי לא והם אומרים תשתמשו והאירופאים משתמשים בסקור שבודק את הסיכוי למות מאירוע קרדיו-סקולרי תוך עשר שנים, האמריקאים משתמשים במחשבון שבודק את הסיכוי לחלות באיזושהי מחלה אז היחס הוא בערך אחד לשלוש בין תחלואה לתמותה אבל זה לא משנה עיקרון אותו עיקרון ומה שהם אומרים האירופאים וזה גיידליינס גם הקודמים וגם החדשים. לכולם, תחשבו, את הסיכון למעט קבוצות שהן מלכתחילה בסיכון גבוה, כאלה שכבר יש להם את הרשת עורקים, סכרת, ספיקת כליות, רמות מאוד גבוהות של אה, חולסטרול, במיוחד אם זה פמילי להייפר קולסטרולמיה או לחץ דם מעל 180. לכולם, קודם, חוץ מהקבוצות האלה שצריכים טיפול בלי קשר לדרגת הסיכון, כל היתר תחשבו את הסיכון, חישבנו אותו למרים והוא יוצא שלושה וחצי אחוז סיכוי למות מאירוע קרדיו-סקולרי תוך עשר שנים. גבוה, נמוך, זה כבר תלוי כל אחד בתפיסה שלו, לפי הגיידליינס זה נחשב כמודרט ריסק, מודרט, אוקיי? הנה החלוקה של הגיידליינס, היא מאוד דומה בגיידליינס החדשים ובגיידליינס הקודמים. חולים עם documented cardiovascular disease בין אם זה אירוע קליני או באימג'ינג מעל 50% היצירות באיזשהו עורק זה אותו הדבר uh, סכרת פה הם קצת שינו בגיידליינס החדשים בגיידליינס הישנים זה היה סכרת פלוס עוד גורם סיכון אחד או target organ damage פה הם דורשים שלושה גורמי סיכון או target or, uh, organ damage או חולי טייפ 1 עם משך מעל עשרים שנה כולם very high risk אי ספיקת כליות קשה פמילל uh, היפרקולסטרולמיה עם עוד גורם סיכון זה חדש uh, וסקור מעל עשרה אחוז כולם very high risk ההיי ריסק לא השתנה בגיידליינס החדשים אנשים עם רמה מאוד גבוהה או של LDL או של לחץ הדם Eh, מעל 190 שזה הקאט-אוף ל הייפר קולסטרולמיה, או לחץ דם מעל 180 על 110, eh, חולים עם סכרת פלוס טארגט אורגן דאמג' או עוד גורם סיכון eh, וסקור בין 1 ל-5, סליחה זה ה-high risk, ה-high risk score מעל 5% eh, כל אלה הם high risk, moderna-טריקס זה בעיקר חולי סכרת צעירים עם משך קצר של המחלה בלי גורמי סיכון, או סקור בין 1 ל-5 אחוז, מרים נמצאת פה, והלא ריסק זה כאלה שאין להם שום גורם סיכון והסקור הוא פחות מ-1 אחוז, אוקיי, מרים היא 3.5 אחוז, זה מודרד ריסק. ואז הם באים ואומרים, נותנים לנו את הטבלה היפה הזו, הם אומרים בואו נשלב ביחד את רמת ה-LDL בדם ואת הסיכון לאירוע, ולפי זה נחליט. אז אלה שהם בסיכון נמוך, אין להם שום גורם סיכון אחר, רק ב-LDL 190 ומעלה באופן אוטומטי נותנים להם סטטינים, כי זה הקאט-אוף לה פמילל היפרקוסטרולמיה פחות או יותר. באלה שהם בין 100 אה, או 115 ל 190 הם כבר נותנים, אומרים קודם כל תנסו לייפסטייל, דיאטה, פעילות גופנית וכדומה. ורק אם אחרי כמה חודשים ה-LDL לא יורד אז תשקלו ופה יש ויכוח כי במקום אחד הם נותנים לזה 2A במקום אחד הם נותנים לזה 2B אינדיקיישן uh, אבל עוד פעם זה לשיקול דעת המטופל והרופא אותו הדבר ל-modרת ריסק זה יורד טיפה ל-100 פה זה 115 אבל אותו עיקרון וכמובן ב-high risk כבר ב-100LDL uh, מומלץ לתת אוטומטית uh, סטטינים וככל שהסיכון עולה אז זה יורד. אוקיי, אז צריך לשלב ביניהם והסיבה לכך, הם כותבים שה-Lifestyle Changes, דיאטה ופעילוג פרינט, הרבה יותר cost effective מאשר תרופות באוכלוסייה גדולה. אה, לא מדובר על החולה הבודד אלא ברמה האוכלוסייתית. אוקיי, אז מרים נמצאת פה. הם אומרים, קודם כל תנסו להוריד לה את ה-LDL באמצעים אחרים, ורק אחר כך תשקלו ולשקול זה בדיון עם המטופל כי יש מטופלים שבכל רמת LDL טיפה גבוהה ירצו לקחת תרופה כי הם מפחדים מאוד מהתקף לב ויש כאלה שיגידו לא אני דווקא מפחד מהסטטינים אתם יודעים באינטרנט יש הרבה מאוד כתבות נגד הסטטינים וכולם מפחדים מסטטינים. השאלה מרים היא אישה והיא מוגדרת לפי הגיידליינס לבושתי כאלדרלי כי הגיידליינס מגדירים כל אחד מעל גיל 65 כזקן, אני זקן, אז השאלה אם זה אותם גיידליינס בנשים ובזקנים. אז לגבי נשים התשובה היא חד משמעית כן, אין הבדל, והם נותנים ציטוט שיותר נשים מתות ממחלות קרדיו-מסקולריות מאשר גברים. נתון קצת מפתיע, אבל אלה הנתונים. וגם למבוגרים, לפחות עד גיל שבעים וחמש להתייחס אליהם כמו אל צעירים יותר. מעל גיל שבעים וחמש, אם זה ממניעה ראשונית ואין הרבה גורמי סיכון, אז לא חייבים. כבר 2B. אוקיי? Okay, אז אין הבדל מהותי בין uh, אלה, ולכן עוד פעם מרים אני צריך לנסות לתת לה life style ורק אחר כך להחליט. אז פעילות גופנית, הגיידליינס אומרים, לפחות 150 דקות של פעילות בינונית או 75 דקות של פעילות מאומצת בחדר כושר, שעדיף לחלק את זה מספר פעמים בשבוע, לפחות עשר דקות כל פעם. ופעילות אירובית כמובן, בעיקר, קצת פעילות של כוח, והם אומרים שאם המטופל הוא כזה בסיכון גבוה, אם יש לו הרבה גורמי סיכון, וכדומה, אז כדאי לעשות לפני זה הערכה קלינית, כולל מבחן מאמץ לפני שהוא מתחיל אה, פתאום אה, להתעמל. יש פרק שלם בגיידליינס על תזונה, שאני לא אכנס, מי שמתעניין בתזונה אה, אז יש גיידליינס ישראלים של האיגוד הקרדיולוגי יחד עם עמותת עתיד של הדיאטנים עובר בימים אלה אפדייט מאוד מפורט על כל מה שאתם רוצים לדעת על הקשר בין אוכל ומחלות קרדיווסקולריות. והשאלה, עשינו, לא עזר אז האם בכל זאת לתת לה טיפול תרופתי, ופה כבר זה המשא ומתן בין הרופא למטופלת, ומה לעשות, האם להמשיך רק טיפול תזונתי כמו קודם, סטטין במינון נמוך נמוך פלוס איי סיניבטר, סטטין במינון גבוה פלוס שילוב של שתי תרופות, או לחפש עוד מידע בנוגע לסיכון, דיברנו עם מרים, לא רוצה סטטינים, מפחדת בואו נראה אם אנחנו יכולים לעשות רפיינמנט כי תזכרו שהסיכון שלו הוא שלושה וחצי אחוז אבל זה אומר ששלושה וחצי אחוז ימותו תוך עשר שנים זה לא נגלג'בל זה לא זניח אוקיי שלושה אחוז ימותו או שלושה וחצי עשרה אחוז יעברו אירוע בכל זאת יש קבוצה שהיא בסיכון האם אני יכול לזהות את הקבוצה הזו מתוך כולם אז השלב הבא שאומרים הגיידליינס זה להסתכל על ריסק מודיפיירס. יש כל מיני מצבים שלא נכללים בנוסחה אבל מגבירים את הסיכון, כן? למשל אה, אובסיטי, אה, חוסר פעילות גופנית, מצבים של סטרס, אה, פסיכולוגים, סיפור משפחתי, אה, מחלות אינפלמטוריות לופוס, רומטוד ארטרייטיס, כל מה שגורם לדלקת הוא מגביר את הסיכון. התייחסו זה באחד וחצי, אז הם לא אומרים, הם לא אומרים בכמה, אבל אומרים זה מגביר את הסיכון. זה אחת הבעיות, ואני ניסיתי להוציא את זה מהם בכנס שהם הציגו לנו את הגיידליינס, הם לא היו מוכנים להגיד לי מה עושים, בכמה אני מעלה, תעלה. HIV, Atrial Fibrillation, LVH, אופסטרקטי סליפה הפניה, כל המצבים האלה LPA גבוה, כולם מעלים קצת את הסיכון, צריך לעשות upgrade. אז מה יש לנו למרים? יש לה סיפור משפחתי, קצת מעלה את הסיכון. עשינו לה אקו, יש לה קצת LVH. אנחנו לא יודעים מה רמת האל פליט לאשה, כל היתר אנחנו יודעים שאין לה, אלא אנחנו לא יודעים הגיידליינס החדשים, זה לא קיים באלה שמעניינים אתכם, בגיידליינס החדשים הם אומרים היום תבדקו לכל אחד פעם בחיים את רמת ה-LPA בדם. למה פעם בחיים? כי זה לא משתנה, זה לא מושפע מתרופות, מדיאטה, מכלום, זה גנטי, אם זה גבוה זה גבוה ואז תעשה גם ליתר בני המשפחה בדיקה. פעם אחת בחיים תבדקו לכולם, בדקנו וכמובן שלמרים זה גבוה, פי שלוש מהנורמה. כן. אני מדבר, דן איתה. אני דן איתה ושואל, אם היא מוכנה לקחת סטטינים, אני הייתי מתחיל סטטינים, אבל זה לא מה שהגיא אומרים. יש הבדל בין מה שאנחנו עושים לבין מה שהגיא ליינס אומרים בכל מקרה מודרת ריסק, קודם כל תנסה לייפסטייל. לפני סטטינים. ותתפלאו, אתם אני חושב לא עובדים הרבה בקהילה, אני עובד גם כרופא משפחה, המון אנשים לא מוכנים לקחת סטטינים, מפחדים מהם פחד מוות. אז צריך לשכנע אותם, אז הנה זה דרך לשכנע אותם, יש לך עוד גורם סיכון, אוקיי, LPA גבוה, עכשיו כבר הסיכון שלך הוא יותר ממודרת, הוא כבר מודרת פלוס. עדיין היא לא בטוחה שהיא רוצה סטטינים, עוד פעם יש לנו את אותן אופציות ואם היא מוכנה לקחת סטטינים אני בשלב הזה כבר כן הייתי נותן לה והייתי מטפל גם בלחץ הדם אבל היא לא רוצה אז בואו נראה אם אפשר לשכנע אותה עוד יותר מה השלב הבא? בדיוק השלב הבא הוא אימג'ינג סטאדיז לראות האם כבר קיימת טרשת כי אם היא לא, בגיל 67 אין לה טרשת עורקים אז אולי היא לא בתוך השלושה וחצי אחוז האלה שימותו, אולי היא בתשעים אחוז שהם לא בסיכון. מה ממליצים הגיידליינס? אז אפשר להשתמש בקלסיום סקור, אפשר להשתמש באולטרסאונד של הקרוטיד, אבל לא IMT, IMT כבר יצא מהעניין, פלאקים, אם יש פלאק מעל חמישים אחוז, בקרוטיד או בפמורל אז זה גורם סיכון. וזה קלאס 2A רקומנדיישן בגייליין החדשים, בישנים זה היה 2B עדיין, להשתמש באחד מהם כדי להוכיח, אוקיי, okay. ויש קורלציה בין הקלסיום סקור לתחלואה ותמותה, וכמובן שלמרים יש קלסיום סקור גבוה, אחרת היינו נעצרים פה. אפס uh, זה הנורמלי, בין אפס לעשר זה קצת גבוה, מעל, אה, סליחה, בין 0 ל-100, מעל 100, 100 זה מאוד גבוה וזה תלוי בגיל ומין, אנחנו עושים adjustment לגיל ומין של המטופל ובודקים באיזה אחוזון הוא נמצא בהשוואה לגיל ומין שלו, זה בהחלט מאוד גבוה. בדקנו, עשינו לה גם אקו וראינו שיש לה קצת LVH בגלל הנטייה שלה ללחץ דם. כן, אז אין ספק שעכשיו היא כבר עולה ל-high risk. עכשיו, אחרי שהוכחתי לה את הדברים האלה, היא מוכנה לנסות טיפול תרופתי. אז איזה טיפול תרופתי? אז הגיידליינס אומרים כמובן, uh, כרגע נדבר רק על כולסטרול, uh, עוד מעט נדבר על לחץ דם, קלאס uh, 1 כמובן זה סטטינים וזה היה קיים ב, גם בגיידליינס הישנים, מה שחדש בגיידליינס של 2019 שהם הכניסו בעקבות האימפרוביץ' סטאדי והמחקר השני היפני הזה הם הכניסו גם את זטימייב כקלאס 1 כתוספת לסטטינים, אם לא הספקתם את יעד המטרה, וקלאס 2, 2 to A כזאת אומרת מונותרפיה לאותם חולים שלא סובלים סטטינים. לאן אנחנו רוצים להגיע? אז ה-Low Risk לא השתנה, LDL מתחת ל-106, וזה גם 2B, זאת אומרת לא חייבים לתת טיפול אם זה לואו ריסק, אם אין גורמי סיכון אחרים. במודרד ריסק כבר קלאס 2A מתחת ל-100, זה היה 115 בגיידיינס הישנים, ובהי ריסק עכשיו הם ירדו ל-70. זוכרים? בעבר זה היה 100, 70 זה היה בשביל ה-vary high risk, high -risk ירד בדרגה ל-70, ולא מספיק 70. גם חמישים אחוז ירידה ב-LDL, זאת אומרת אם בן אדם פיתח את הרשת עם LDL 90 לא מספיק להוריד אותו ל-70, סליחה לא את הרשת, אם, אם הוא ב-high risk והוא עם 90 לא מספיק להוריד אותו ל-70, צריך להוריד אותו לפחות ב-50 אחוז. אוקיי, מרים שלנו היא LDL 165, היא צריכה לרדת ב-55 אחוז. איך עושים את זה? סטטין מינון נמוך, סטטין מינון גבוה, שילוב עם איזטימייפ אזאת, של אחד ואלה, הגיידליינס יש להם טבלה שמראה מה כל אחד מהם יודע להוריד ובשביל להוריד מעל חמישים אחוז צריך היי אינטנסיטי סטטין, זאת אומרת ארבעים או שמונים התור בסטטין או עשרים ארבעים רוסוב הסטטין פלוס זטימייב, אני אישית בחולים כאלה מעדיף לתת moderate אינטנסיטי סטטין עם איזטימייב, זה יכול להוריד בערך ב-60% אחוז, כי הקומפליינס של החולים הרבה יותר טוב ככל שמינון הסטטין נמוך יותר. בכל אופן, אני חושב שהיום יותר ויותר אנחנו צריכים להתחיל להשתמש בשילובי תרופות, סטטינים וזטימייב, יש היום כבר תרופה שמשלבת את שניהם, נקראת אטוזט, מאוד נוח. אין סיבה לא להוסיף איזה טרול לכל אחד כמה שאני אוריד את האלה יותר טוב לאיזה טרול אין תופעות לוואי כמעט אחד לאלף אולי יכול להוריד בערך ב-50 אחוז כן בהחלט זה משנה זה משנה ו ועדיין, ועדיין רוב המעשנים לא עושים אקיוטמי בגיל חמישים צריכה להיות עוד משהו, צריך להיות עוד משהו, לא מספיק רק לעשן, אבל בהחלט העישון מגביר, ואז נכון, אז זה קצת מוריד מהחוזק, אבל עדיין מתחת לגיל חמישים וחמש בגברים MRI או קאבג' זה בהחלט מראה על איזושהי רגישות של כלי אדם נכון. אוקיי, למרים יש בת דודה שנקראת נעמי שהיא אותו הדבר אבל היא פרדיאבטית, היא שמנה ויש לה טריגליצרידים 420. עכשיו כשהטריגליצרידים 420 אני לא יכול לחשב את ה-LDL, ה-LDL במעבדות לא בודקים אותו, מחשבים אותו עם נוסחה שלוקחת בחשבון שב-VLDL היחס בין הטריגליצרידים והכולסטרול הוא 5 ל-1, אבל בהיפרטריגליצרידמיה זה כבר לא 5 ל-1, זה יכול להיות 7 ל-1, 8 ל-1, הנוסחה לא שווה שום דבר ולכן אני לא יודע מה רמת ה-LDL אז מה אני עושה אצל נומי? א', אני יכול לתת לה איזשהו טיפול להוריד את הטריגליצרידים ואז לבדוק, אבל זה לא מה שהגיידליינס ממליצים. הגיידליינס ממליצים או להשתמש ב ה HDL קולסטרול, שזה היה קיים גם בגיידליינס הקודמים, אבל מה שהגיידליינס החדשים חידשו זה שהם הוסיפו גם את האפו b כמדידה קלאס 1 אינדיקיישן בחולים כאלה שאני לא יודע אה לחשב להם את ה-LDL. מה? היה בקודמים היה 2A? כן? אוקיי, אז עכשיו זה קלאס 1. ואנחנו נצטרך להסתגל, המעבדות שלנו לא רגילות לבדוק אפו-בי, אבל זו בדיקה פשוטה, לא מסובכת, צריך יהיה ללמוד להשתמש בה. אוקיי, okay, ואם נותנים את הערכים של הנורמה, לאן צריך להגיע עם אפו-בי ו-NanaHDA. אוקיי, okay, בואו נחזור למרים. אז... Um, מרים ניסינו לתת לה סטטינים היא לא כל כך סבלה אותם בסוף הגענו לאיזשהו שילוב של לואו דוז אטורווסטטין עם איזה טרול אטוזט ירדה עם LDL ל 100 לא בדיוק איפה שרציתי רציתי 70 אבל מה, לא כל כך נורא uh, עכשיו מה עם לחץ הדם שלה יש לה לחץ דם כזה גבוה גבולי uh, עם LVH באקו. השאלה אם לטפל בזה. אז קודם כל זו החלוקה שהם נותנים לנורמות של לחץ דם, אז האופטימלי זה מתחת 120, אבל 120 עד, 140, 120 עד 130 זה נורמלי, 130 עד 140 זה היי נורמל, ומעל 140 זה כבר מתחיל להיות יתר לחץ דם לפי הגריידינג. אוקיי, והיא נמצאת איפשהו פה באמצע. היא בין ה-high normal ל-grade 1 hypertension. ‫ואז הם אומרים כך, ‫מי שהלחץ הדם הוא אופטימלי, מתחת ל-120, פעם בחמש שנים תבדקו לו לחץ דם, מישהו ב-high normal פעם בשלוש שנים, אבל מי שנמצא איפשהו בגבול, או עם לחץ דם כזה קצת עד, עד 140, אז כדאי לעשות הולטר לחץ דם. הולטר לחץ דם יכול לגלות לי... גם white Coat Hypertension וגם מה שנקרא mask Hypertension יש אנשים שכשהם באים ובודקים להם רגיל זה תקין, אבל ביום-יום שלהם לחץ הדם גבוה יותר בגלל סטרס, בגלל כל מיני סיבות. אוקיי, okay, ומי שגבוה אז כדאי בכל זאת to verify it, לוודא שזה נכון גם עם הולטר לחץ דם, לראות שזה לא white Coat Hypertension אז כל מי שיש לו איזושהי נטייה לקצת גבוה הם ממליצים לשקול או הולטר לחץ דם או בדיקות חוזרות בבית וכנראה שהן נותנות תוצאות די דומות כי בבית בודקים בתנאים יותר טובים היתרון של הולטר לחץ דם שהוא מגלה white coat hypertension ומסט hypertension הקשר שלו עם הפרוגנוזה יותר טובה מאשר הבדיקה האקראית במרפאה אפשר לראות מה קורה בלילה Uh, ואם יש לחץ דם גבוה בלילה איזה בדיקה כדאי לעשות? סליפ סטאדי, כי הרבה פעמים זה יהיה אובסטרקטיב סליפ אפנר והוא נותן לי גם לח... blood pressure variability ועוד כל מיני דברים החסרונות שלו שהוא יקר ולא כל כך נוח למטופלים, home blood pressure monitoring uh, גם יכול לגלות לי white coat ומסט טייפ רטנשן הוא זול, הוא נוח יותר אבל הוא קצת פחות טוב מבחינה פרוגנוסטית. ותזכרו שהערכים שאני מקבל בשתי הבדיקות האלה הן בדרך כלל יותר נמוכות מאשר מקבלים במרפאה ולכן גם הנורמות הן יותר נמוכות. זאת אומרת ה-upper-normal, הגבול העליון של הנורמל בהולטר לחץ דם אם אני מדבר על הממוצע של היום זה 135 ולא 140 כמו במרפאה ואם אני מדבר על הממוצע אז זה כבר 130 זאת אומרת ממצא בלחץ דם של הולטר של 135 במשך היום הוא שווה ערך ל140 במרפאה אוקיי אז למי אנחנו בודקים את שתי הבדיקות האלה לכל אחד שאני חושד שיש אולי תופעת חלוק, חלוק לבן במצבים גבוליים יתר לחץ דם כפל או יתר לחץ דם קשה שאחרי הרבה שנים אין שום פגיעה באיברי מטרה אז אולי משהו פה חשוד אולי זה לא יתר לחץ דם אמיתי לגלות יתר לחץ דם נסתר או להפך אם מישהו עם, עם רמות נורמליות של לחץ דם יש לו כבר end organ damage ולזהות גם מצבים אחרים איך מזהים אה, פגיעה באברי מטרה, אז אה, הגיידליינס נותנים לנו כ-class one indication כמובן אק"ג, אקו אם יש איזשהו חשד ל-LVH או לפגיעה בתפקוד של החדר השמאלי כ-class one indication, אולטרה של אורכי הקרוטיד כ-class one בכל המקרים ולבדוק את רמת הקריאטינין בדם, את ה-GFR ואת המיקרואלבומין ושתן. כל היתר הם קלאס 2A או 2B, אלא קלאס 1 אינדיקיישנס כרוטינה לכל החולים. בדקנו אצל מרים, בהולטר יש לה ערכים קצת יותר גבוהים מאשר במרפאה, כלומר יש לה masked hypertension, בלילה זה יורד לנורמה, האקה um, גט תקין, המיקרואלבומין תקין, ובאקו אמרנו קצת LVH. Um, אז מה עושים? וגם ביתר לחץ דם הגיידליינס ממליצים, כמו עם הליפידים, לא כל אחד עם לחץ דם גבוה ישר לתת טיפול, אלא להתייחס לסיכון שלו. לחלק אותם לאותם קריטריונים. הקריטריונים פה הם די דומים לגיידליינס של הליפידים, למעט שפה הכניסו גם uh, LVH ו-GRAID uh, 2 IMPRITATION, זאת אומרת קצת וריאביליות בסך הכל הם מאוד מאוד דומים, ולפי דרגת הסיכון של המטופל, להחליט אם, אם לחץ הדם הוא כזה גבולי כמו אצל מרים 140, 145 רק אם היא בהיי ריסק. אדם צעיר בלי שום גורמי סיכון לפי הגיידליינס לא חייבים ישר לתת תרופות. אוקיי אז מרים אבל היא היי ריסק אז כן מגיע לטיפול. אה, ואה, אוקיי היא נמצאת פה. בכל דרגת לחץ דם מעל אה, 160 מומלץ באופן אוטומטי להתחיל טיפול אבל אלה שהם בין 140 ל-160 רק אם הם uh, בהיי ריסק אם הם בסיכון uh, נמוך אז לנסות קודם כל טיפולים אחרים ולחפש end organ damage. איזה תרופות הגיידליינס ממליצים אז קודם כל כל התרופות לגיטימיות uh, כולם הוכיחו יעילות uh, למעט בטה בלוקרס שהם פחות טובים, את הבטה בלוקרס נותנים רק אם יש אינדיקציה, אבל הם אומרים כל אחד שהוא יותר מאשר גבולי, ברוב החולים להתחיל ישר בשתי תרופות. שתי תרופות, והם בפירוש מדגישים שתי תרופות שנמצאות בכדור אחד. אוקיי, okay, אקספורג' או וזו דיפ קומבו או משהו כזה, רק אם לחץ אדם בלואו ריסק Risk patients, הוא כזה, גבולי או, או נמוך במידה, או גבוה במידה קלה, רק שם אפשר להתחיל טיפול בתרופה אחת. ברוב החולים, הם אומרים, כדאי ישר להתחיל בשתי תרופות, כי תרופה אחת לא תמיד יעילה. כפי שאמרתי, בטה-בלוקר רק אם יש אינדיקציה קלינית, כמו אנג'יינה-פקטוריס, פוסט-אמאי וכדומה. ובאנשים מבוגרים, אז ב ריסק אפשר להתחיל עם תרופה אחת ואם שתי תרופות לא עוזרות כמובן ללכת לקומבינציות של שלוש תרופות ואם גם זה לא עוזר אז להוסיף ספירינולקטון. אוקיי אז ככה זה נראה מתחילים עם כדור משולב והכדור תמיד צריך לכלול AC איניביטור או ARB פלוס או קלסון בלוקר או דיורטיקה בשלב הבא אם זה לא עוזר אז כבר את שלושתם ביחד ואם גם זה לא עוזר אז להוסיף ספירונולקטון ובטה בלוקר רק אם יש אינדיקציה. מה יעדי הטיפול? אז באופן עקרוני זה עדיין נשאר 140 על 90 אה, בכולם, אבל רצוי, וזה בעקבות הספרינט, אה, לרדת ל-130 על 80, אם אפשר בעיקר בצעירים יותר, אה, מתחת גיל 65, אה, מעל גיל 65 קצת להיזהר יותר. Um, ולא להוריד, להוריד את הדיאסטוליק בלאד פרשר מתחת ל-80 אבל לא פחות מ-70. למה לא להוריד את הדיאסטוליק פרשר מתחת ל-70? <אף> כי הפרפוזיה הקורונרית בחולים עם מחלה קורונרית היא בדיאסטולה. Um, אספירין חד משמעית. לא, האמריקאים קצת יותר גמישים, האמריקאים אומרים במניעה ראשונית אם יש הרבה גורמי סיכון אז לפי הסיכון לשקול אם כן או לא האירופאים שוללים את הטיפול כמניעה ראשונית אוקיי אז הנה מרים והיא קיבלה כיוון שהיא קיבלה רק אה, תרופה אחת קיבלה את או אלה ערכים של לחץ הדם זה ה-LDL שלה, נראה לא רע, ולמרות זאת היא אושפזה עם נונסטמי. <laughs> מה לעשות? <laughs> לא תמיד זה מצליח, עברה PCI, Reserved delivery function. עכשיו אנחנו כבר עולים קטגוריה, ועכשיו חוץ מזה שכמובן אספירין ועוד כל הדברים הטובים שבאים איתו, עכשיו יעדי ה-LDL יורדים ל... החדשים. בישנים זה עדיין 70, אלה שאותכם מעניינים, אבל גיליינס החדשים אומרים פחות מ-55 ולפחות 50 אחוז ירידה ב-LDL. כן, מתחת לנאיבי, או לא, מתחת לערך שבו היא עשתה את ה-Mi. והם פה פתאום מכניסים בדלת האחורית כי בוורסיה הראשונה של הגיידליינס היה קלאס וואן אינדיקיישן בקבוצה הזו אבל ירדו עליהם קצת אז הם עידנו אה, קצת את ההמלצות והם אומרים אם החולה עבר במהלך השנתיים האחרונות יותר מאירוע אחד הוא כבר ב-very very high risk וגם לאמריקאים יש קבוצה כזו תורידו את ה-LDL מתחת 40 ולפחות בשישים אחוז. אז זה כבר רע, באמת אלה שלמרות טיפול מיטבי ממשיכים לעשות אירועים, תמשיכו לרדת למטה. אז רק לסכם לכם את הגיידליינס של 2016 לעומת החדשים: לואו uh, ריסק היה 115 ונשאר 115, מודרט ריסק היה 115 וירד ל-100, היי ריסק היה 100 וירד ל-70, ורי היי ריסק היה 70 ירד ל-55 והם הוסיפו את האקסטרים ריסק מתחת ל-40 ופה וכי בעבר זה היה פחות פחות מ-70 או 50 אחוז ירידה ועכשיו הם עושים שינו את המילה או ל צריך גם וגם. אוקיי אז מה עכשיו עושים אז אני חושב שעכשיו אין ספק, היא כבר על המינון המקסימלי של ATOZ שהיא מסוגלת לסבול, צריכים להוריד עוד, זה השלב, קלאס-1 indication, להוסיף לה מעכב PCSK9. סליחה? כן, כי עוד לא היו את המחקרים שעכשיו יש. יש להם איזו טבלה של ה-CNHC שאומר פחות או יותר מה שאמרנו. Uh, והם גם אומרים, באקוט קורנרי סינדרום, הם חזרו לקונספט הזה של לעשות פרה-לואודינג, מגיע מישהו עם אקוט אמיי ולוקחים אותו לחדר מיון בדרך, תן לו 80 מיליגרם אטור וסטטין, כי זה מפחית את הסיבוכים של PCI, יש כמה מחקרים שמראים את זה. קלאס 2A, uh, לא חובה. <laughs> מה עם נעמי? אתם זוכרים את נעמי שאצלה יש היפר-טריגליצרידמיה עוד פעם היא הגיעה לאותו מצב מקבלת אותן תרופות אבל והורדנו לה את הLDL יפה אבל הטריגליצרידים שלה עדיין גבוהים האם לטפל בטריגליצרידים כשהLDL 40 או לא אז מה שאומרים הגיידליינס הם לא כל כך מתלהבים מהפיברטים זה קלאס 2B אבל יש את המחקר שאני מניח שאתם יודעים ואם לא כדאי לכם לקרוא אותו שנקרא Reduce Study שבדק אומגה שלוש מסוג מאוד מסוים רק אפה ולא השילוב של אפה ו dhea בארבעה גרם ליום מינון מאוד גבוה שהוראה ירידה בתחלואה ובתמותה ולכן הם מכניסים את זה כקלאס 2A לתת את אותו אומגה שלוש במינון של ארבעה גרם ליום אין אותו עדיין בארץ אבל הוא יגיע אני מקווה בחודשים הקרובים הם גיידליינס מעדיפים את זה על פני פיברטים. זה ה-reduסיט טרייל, אוקיי, okay, שמונת אלפים חולים עם מחלה קרדיו-וסקולרית או סכרת וריס פקטורס, כולם היו על טיפול, טיפול בסטטינים בסטטינים,LDLים די נמוכים ואתם רואים שהתוספת של האומגה שלוש הזה במינון גבוה, ארבעה גרם ליום, הפחיתה תחלואה ותמותה. <tops> טוב גיידליינס לסוכרת כבר דיברנו פחות או יותר אבל רציתי להגיד משהו על אי ספיקת לב ומחלות ולבולריות נתחיל עם המחלות הוולבולריות יש קשר בין אורטקסטנוזיס והיפר-חולסטרולמיה, בחולים עם פמילל היפר-חולסטרולמיה יש שכיחות גבוהה מאוד של אורטקסטנוזיס, זה אותו מנגנון, אותו אה, חולסטרול ששוקע גם, במסב, לא בדיוק אותו מנגנון אבל מנגנון מאוד דומה, הייתה מחשבה שטיפול בסטטינים יכול למנוע אורטקסטנוזיס, ניסו איזה מחקרים מבוקרים וזה לא הצליח, אז זה קלאס שלוש, לא להשתמש בסטטינים כדי למנוע התקדמות של אורטקסטנוזיס ובחולים עם אי ספיקת לב דרגה שלוש ארבע, אם אין להם מחלה קורונרית גם טיפול בסטטינים היו רנדומי סטיידיז על הנושא לא הצליחו התמותה שלהם כל כך גבוהה מסיבות אחרות שהסטטינים כבר לא מדגדגים להם הם לא אומרים להפסיק טיפול ואם יש לחולה מחלה קורונרית הם לא אומרים לא לתת אבל אם אין מחלה אם זה איזושהי קרדיומיופתיה, אה, לא להתחיל טיפול בסטטינים בחולים עם אי ספיקת לב משמעותית, ואותו דבר בחולים בדיאליזה, חולים עם אי ספיקת כליות טרום דיאליזה שנמצאים בסיכון מאוד גבוה, שם כן, ועדיף לתת את התור בסטטין ולא סטטינים אחרים, אבל בחולים שהם כבר על דיאליזה גם ההצלחות לא טובות, יש לנו תמותה כזו גבוהה מכל כך הרבה סיבות שהטיפול בסטטינים לא הוכיח את עצמו ברנדומי סטטיז.